היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני ממשיכה במסורת הזו של קישוטי ציפורניים בחמש דקות שנראים וואו. כל המטרה שלי בעצם זה שבנות לא ילכו ויוציאו כסף על סדנאות ולימודים. אני בתחילת הדרך לפני 13 שנה הייתי חייבת להוציא כסף כי לא היה לנו את מה שיש לנו היום, את כל קישוטי הג'לים. היה לנו את הציור שהיינו צריכות ללמוד איך לצייר, היה לנו קישוטי אקווריום שזה בכלל תורה בפני עצמה, היה לנו פיסולים שגם צריך ללמוד איך לעשות אותם. היום כל התחום שלנו מתבסס על ג'לים. מרבית הלקוחות שמגיעות אלינו רוצות לק ג'ל. כל הקישוטים, באמת, אני מאוד ממעטת לעשות ציורים ופיסולים, הרבה מאוד קישוטים בג'לים, והם קלים, הם פשוטים. אז כדי לחסוך לכם כסף, אני באמת רוצה לעשות הרבה מאוד סרטונים של קישוטים, שבאמת זה עניין של משחקים ומוטיבים שונים שמתחלפים, כמעט הכל אותו דבר, ושיהיה לכם ככה מעניין כל פעם להראות משהו אחר ללקוחה. כי תמיד הלקוחה תגיע אחרי שניים, שלושה מילואים, ואתם מכירות את השאלה, מה חדש, מה הבאת חדש, זה לא נגמר. עוד טיפ אחד שלי, שבאמת רציתי לתת לחדשות בתחום, מי שמסיימת ומתחילה לעשות קניות, ומתחילה לקנות את הלק ג'ל, אז ההמלצה שלי, אל תקני את כל הצבעים. זאת אומרת, יש אופנה גם בציפורניים. אם אנחנו נמצאים, אנחנו כרגע מתקרבות לקיץ, אז ברור שאין לך מה לעשות עם בורדו כהה וירוק כהה וכחול כהה וחום כהה ואפור כהה. זה באמת לא כל הלקוחות מתחברות לזה, במיוחד שאנחנו עוברות לקיץ. בקיץ כל הצבעים השמחים, כל הזוהרים, הפסטלים, הכתומים, האדומים של הקיץ, יש אדומים של חורף. אז להתמקד יותר בזה. אם סיימת את הלימודים לקראת החורף, אז תשקיעי בקיאים. כי נדיר שלקוחות ישימו צבעים פסטלים או כתומים או זוהרים בחורף. אלו טיפים קטנים שבאמת חשוב מי שבתחילת הדרך. אני לא רוצה שהיא סתם תוציא כסף, כי באמת מה שקורה, החור בכיס גדל, השולחן כאן מתמלא במוצרים וכסף ששוכב על השולחן ואין הרבה לקוחות. מה עוד שלכל חומר ולכל מוצר, בדיוק בו, כמו בקוסמטיקה, יש תוקף. וברגע שאת פותחת את המוצר, התוקף שלו מתחיל. זאת אומרת, בדרך כלל זה עד שנה. אז חבל לקנות לק בחורף בצבע זוהר כתום, ואף אחד לא משתמשת, ולהגיע לקיץ והוא כבר לא טוב. אז תחשבו על זה. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. ומענן תרד עלינו קשר, הלוואי ולא נמתוש את דרך התקווה, הלוואי שלא נכאב ואיש אחי יואר, הלוואי והתמזגו מזרח ומערב, הלוואי. אני מורה אחת שחווה ראשונה של לק ג'ל שחור ומכניסה לייבוש למכונה. אחרי שזה התייבש, אני מורה אחת שחווה של ג'ל לציור. למה ג'ל לציור? כי הוא קצת יותר סמיך ואני יכולה לשחק איתו לקישוט הזה. אין שום בעיה למרוח את הג'ל הזה על לק ג'ל. אחרי שמרחתי את השכבה אני לא מכניסה למכונה, וכאן בא בעצם המשחק של הקישוט. אני לוקחת מנקד ואני מקשקשת מה שבא לי, וזה נראה בצורה כזאת, ואני אעשה גם כאן וגם כאן וכאן וכאן וכאן. אחרי שזה מקושקש בצורה הזאת, אני מכניסה למכונה לייבוש לשתי דקות. אני אעשה אותו דבר בטיפס הזה, שכבר מרחתי עליו את הלק ג'ל. שכבה של ג'ל לציור שחור.
ומנקד, ושוב אני מקשקשת. מה שבא לי, אני יכולה גם עיגולים. וזה הולך למכונה שוב לשתי דקות. עכשיו יש לי כאן הפקות של פיגמנטים שבעצם אותן אני מערבבת ושמה על הקישוט. אז אני אתחיל עם הצבע הזה שהוא קצת ירוק וזהב, למרות שזה נראה לבן. אני אראה רק שזה באמת התייבש, כן, ואני מתחילה לתפוח. ובעצם, תראו איזה יופי, זה מקבל את הטקסטורה שעשיתי מקודם. אני אקח קצת מהירוק. אני מאבקת את הכל. וגם את השני. ופעם אני אקח את הטורקיז שאני חולה עליו, תראו איזה צבע מהמם, וקצת מהוורוד שבעצם הופך לסגול על לק ג'ל שחור, ושוב מהטורקיז. ושוב מהוורוד. מאבקת את הכל, וזה מקבל בעצם את הטקסטורה שיש לי למטה. אפשר לשחק עם הקשקושים, עם המנקד, איך שרוצים. מה שנשאר לי בעצם זה רק לשים טופקוט מעל. אז ככה זה נראה, הוצאתי את זה מהמכונה וזה יבש. אפשר כמובן לשחק עם כל פיגמנט שתרצו, זה ממש לא משנה. הטקסטורה יוצאת ממש מעניינת, ובאמת אי אפשר לדעת איך עושים את זה. אז זה קישוט קל, באמת 5 דקות, וכל לקוחה תאהב קישוט כזה. אז אני מאוד מקווה שנהניתן, ונתראה בסרטונים הבאים.